כחלון נתן. צגב לקו, אני מקווה מאוד שהדברים יסתדרו, כנראה לא בכנסת הזאת, אבל אחריה תבוא כנסת אחרת, ואני מאחל לך הצלחה. תודה רבה, עודד. תודה רבה וכל טוב לך. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום וערב טוב ליונתן ריגר. כמו אסטאס, עודד? מוי ביין. מוי ביין. כשאתה בילית לך במקסיקו, אתמול יצא פה הודעה מאוד מאוד מפתיעה. אני לא יודע אם שמת לב או ראית, אבל רביעיית זהו זהו הודיעו כאן בששים שהם מתכננים מופע איחוד, ועכשיו ניתן לך טעימה מהמופע בהתהוות. אתמול, מוני, דובלה, קושניר וברבא הופיעו בערב התרמה למרכז טל, ואחרי 17 שנה שהתוכנית ירדה, תראה כמה גל, הקהל התגעגע אליהם. הוא כל כך צודק, תתי לחזור שם, הוא כל כך צודק, זה ממש, זה כמו ויטמינים, זה כמו דיאטה. בשישין, אני רוצה להגיד לך משהו. מה אתה רוצה להגיד? בשישין, אם שמים את המוח שלך בכפית, נשאר מקום לסוכר. זה את מבינה? נו מה? את יודעת מה זה מוח שלך? בוודאי. זה חתיכה בתוך הראש, מה שמפריע לאוויר לעבור מאוזן לאוזן. אז בז'ז'ינה מתקרבת לבמה וזה כיף. הזמן עושה לה רק טוב. נכון. ועודד בערב הזה אתמול, בערב ההתרמה למרכז טל, על שם טל יעקובסון, ביתה של סוכנת השחקנים זוהר יעקובסון, שנפטרה לפני 5 שנים, הופיעו בכירי התעשייה, הקומדי היסטורי תחדו, וגם החמישייה הקאמרית, ורק בישראל, בייחוד שלהם, לימור צחקה על אורנה בנאי, כמו שאורנה בנאי לא יכולה הייתה לדמיין, תראה. כל החבורה היינו שם, אולמרט, כן. שולה זקן, פאינה קירשנבאום, נכון. הבת של פאינה קירשנבאום, הנכדה של פאינה קירשנבאום, נכון, גם הייתה שם, אני זוכר. משה קצב היה, תאמין לי, זו הייתה תקופה יפה. יפה. לפני שאתם בתשקורת, החלטתם פשוט לטנף על כל הצדיקים והזכאים האלה. צודקת 100%. לא נורא, לא נורא, שמעון, יום הדין קרב, יום הדין, תכף בחירות, סוף סוף ביבי יעלה לשלטון והוא יעשה פה סדר. בדיוק. עברה סתירה. עברה סתירה, אבל ברחה מיד שלא יעצרו אותה על שחיתות. אוקיי, חשבתי שיצאת מהארון, לא? אתה מבלבל ביני לבין השמאלנית הלסבית הזאת, שמחקה אותי כבר שנים. יכול להיות. קנתה בזכותי בית. היא אוהבת כלבים וערבים, שלא נדע. אין דברים כאלה. בתור לימור אפשר להגיד הכל. טוב, בוא נלך מעבר לים לניו יורק. שהיית? ג'וני דפ, גווינת בלטרו הגיעו לספה של אלן דג'נרס.